פעם היא בוטה ופעם היא מוסתרת, אך למרבה הצער, האנטישמיות באירופה לא מאבדת גובה. נציגי התאחדות הסטודנטים בישראל הציגו בפני הפרלמנט האירופי תופעה חדשה, התופסת תאוצה ברשת האינטרנט, תופעת ההצדעה ההפוכה, שמטרתה להביע עמדות אנטישמיות מבלי לשאת בעונש הקבוע בחוק האירופי, האוסר להציג בפומבי את ההצדעה הנאצית המוכרת. שלום לעידו דניאל, ראש התוכנית למאבק באנטישמיות ברשת מטעם התאחדות הסטודנטים. שלום לך עידו. שלום. אתה היית באירופה, היית בבריסל, הצגת בפניהם את התופעה שאתם מזהים עכשיו ברשת, תאר לנו אותה קודם כל. קודם כל, אנחנו מכירים את ההצדעה הנאצית המוכרת במועל יד, מכיוון שאסור לעשות את ההצדעה הזו יותר, היא אסורה על פי חוק, המציאו משהו אחר. מי המציא? יש קומיקאי בשם דיאדונה, הוא ככה רוצה לקרוא תיגר על הפדרציה היהודית בצרפת, קומיקאי אנטישמי ביותר, דעות אנטי-ישראליות קשות, וככה הוא רוצה בעצם לקרוא תיגר לטענתו, הוא מאוד פופולרי גם האיש הזה. בוודאי, יש לו קהל, הוא מנסה לקרוא תיגר על היהודים, לטענתו, שעושים רווח מהשואה, עושים רווח מכל תעשיית השואה לטענתו, וככה הוא מנסה בעצם לקרוא תיגר גם על הממשלה, גם על הקהילה היהודית. וגם על החוק, מן הסתם, כן. ועל הזיכרון של השואה. לפני שנמשיך לדבר עליו, בואו נראה רגע קטע. אז כן, פה באופן ברור מדבר על השואה. אתה מגיע לאירופים והם מופתעים בפרלמנט האירופי? הם היו די בהלם. גם מהקטעים האלה שאנחנו רואים, שאלו אותו אגב פעם למה שואה אננס, הוא אמר אני חושב שלשואה צריך להיות שם יותר אקזוטי, וזה שוב הקטע הזה ללגלג ולעשות צחוק, אפשר לראות את האסיר כביכול עם מדים מפוספסים וטלאי צהוב, רוקד על הבמה ביחד איתו, וכולם רוקדים את הריקוד הזה. האיש הזה הוא מאוד פופולרי ברשת, יש לו מספר עמודי פייסבוק עם מאות אלפי גולשים, הוא בעצם עודד אותם לעשות את ההצדעה הנאצית ההפוכה, להעלות את התמונות האלה לרשת בכל מיני מקומות ברחבי אירופה. עכשיו, יש אנשים שרואים את הדבר הזה, רואים את האיש הבזוי הזה, ולוקחים את זה למקומות שונים, כמו? אחד המעריצים שלו למשל, הוציא סרטון ביוטיוב, בו הוא מצלם את עצמו וקורא ממש לרצח יהודים. הוא אומר שמה, זה בצרפתית, אני... בוא נראה את הקטע שנייה. Aujourd'hui, il sera question de l'extermination du peuple des Juifs, peuple élu par personne, pour qui personne n'a voté encore une fois, mais qui se sent supérieur, tout comme Pharaon l'a été par le passé, au sujet justement des Badou Israël. Comme tu l'as fait, il te sera fait. Et chaque peuple arrive à un moment donné. עידו, אתה לוקח את כל החומרים הללו לאירופים, לנציבות האירופית וגם לפרלמנט האירופי. תאר לי בבקשה את התגובות, את מה שאומרים לך שם. בהתחלה הראיתי להם שזה התחיל כביכול נחמד, אני אומר את זה כמובן בציניות, בכל מיני מונומנטים באירופה, זה המשיך לעשות את ההצדעה הזאת בבתי כנסת, במרכזי קהילה יהודית, תמונות קשות ביותר. את התמונה האחרונה ככה שמרתי ואמרתי, הבאתי לכם תמונה האחרונה, מישהו עשה את זה גם כאן אצלכם בפרלמנט האירופי, הם ככה תפסו את הראש, הם היו בהלם, בפרלמנט האירופי הייתה ממש מהומה מהעניין הזה, אחת מחברות הפרלמנט קמה מהמקום, הצביעה ככה באצבע מאשימה, הפנתה אצבע מאשימה לעבר ספסלי הנציבות שישבו שם ומשרד המשפטים, ואמרה, למה אתם לא עושים עם זה שום דבר? מה אתה מצפה שיקרה בעצם? ולזה אני מחבר עוד שאלה, האם בכלל ניתן להילחם באנטישמיות ברשת, או שזה קרב עבוד? הקרב הוא לא עבוד, אנחנו מנסים לנקות את הרשת מגילויי הגזענות האלו והשנאה, וגם לעשות משהו טוב. ברגע שההסתה הזו עולה על גדותיה ברשת, הדברים האלה יוצאים החוצה, הם לא נשארים על מסך המחשב. זה מסר מאוד מאוד חשוב אולי, שהבאתי כאן היום לכם לאולפן. ההסתה הזו לא נמצאת רשת, היא לא נשארת על מסכי המחשב. עידו דניאל, אנחנו מאוד מודים לך שהגעת אלינו, התאחדות הסטודנטים, ראש התוכנית למאבק באנטישמיות. תודה רבה. תודה לכם.